על גבול ישראל-לבנון מתרחש מזה מאות ואלפי שנים סיפור אהבה מופלא בין ההר והים, ראש הנקרה. הרכבל התלול ייקח אתכם בנסיעה עוצרת נשימה אל מסתורי הנקרות. הנקרות נוצרו כתוצאה מזעזועים תת-קרקעיים שיצרו סדקים בסלע הגיר. מי הגשמים וגלי הים המסו והרחיבו את הסדקים למערות ימיות. מסלול מעגלי יוביל אתכם בנבחי הנקרות הטבעיות והמדהימות ביופיין לאורך כל שעות היממה ובכל עונות השנה. באולם החצוב בסלע ההר מוקרן מיצג אורקולי המספר על אגדה עתיקה, אופן היווצרות הנקרות ונפלאות המקום. הרכבת הקטנה נוסעת לאורך קו החוף, על התוואי של מסילת הברזל המנדטורית, הנסיעה מלווה בהדרכה. ועוד בראש הנקרה, מצוק טבעי בדמות רגל הפיל, שפני סלע במשכנם הטבעי, מזנונים ומסעדה, שער מעבר הגבול ומצפורים. בראש הארץ ממתין לכם אתר פילי טבעי ומרתק, ראש הנקרה,